זה כמו אחי, אתה יודע, נור מקדונלד היה לו הופעה בסן פרנסיסקו, אז הוא אמר לעצמו, מה יהיה הכי טוב לעשות? לעשות בדיחות על הומואים. כן, שהוא deeply closeted gay man? זה בדיחה יותר מאוחרת שלו, אבל כן. זה מה שהוא כאילו לעשות. תמיד ששואלים אותו האם הוא הומו, הוא אומר שלא. ואז הוא אומר שהוא ברור. deeply closeted gay man. הוא עמוק בתוך הארון, כן. הוא עמוק בתוך הארון, והוא לא יוצא. הוא אומר, הוא בתוך הארון לא יוצא. ואז שואלים אותו, נו, כאילו רגע, מה זה אומר? כאילו, אתה סתם אהב להטריל אנשים, אחי. ברור. ואז הוא אומר, מה? כאילו, אז כאילו, זה אומר שאתה גיי? ואז הוא אומר, no. לא, אני לא גיי, אני עמוק בתוך הארון. אז אתה גיי. אתה יודע מה זה עמוק בתוך הארון? אתה יודע מה זה אומר? כן, בן אדם שבחיים, בן אדם שבחיים לא יודע שהוא גיי. אז אני אומר לך שאני לא גיי. אני ישר כמו זה, אני ישר כמו סרגל.